גמרנו סימן א', ולמדנו גם את ההלכה ת', יש נוהגים לומר פרשת הכיור, ואחר כך פרשת תרומת הדשן, הספרדים אין להם את זה. ואחר כך פרשת התמיד, ואחר כך פרשת מזבח, מקטר קטורת. אתה רואה, יש את זה, ראיתי, חיפשתי את זה אצל אשכנזים, מצאתי בסידור של הרב מביאנה, יש להם מזבח, פרשת מזבח מקטר הקטורת, ועשית איך לעשות את המזבח והכל. זה לא פרשת הקטורת. אחר כך כתוב פרשת צווני הקטורת ועשייתו. בסדר? אנחנו הספרדים, אין לנו שיניים או שלושה. יפה. בכל זאת, זה דבר גדול שאדם, שאדם יעשה את הפרשיות האלה, בפרט כשיש איזה נגיף, איזה בעיה, זה מחפר. אנחנו סימן ב', דיני לבישת הבגדים. לא ילבש חלוקו מיושב, אלא ייקח חלוקו ויכניס בו ראשו וזרעותיו בעודנו שוכב, ונמצא כשיקום הוא מכוסה, אז היה להם חלוק. למה? האדם צריך להתנהג בצניעות ובושה גם שהוא בחדרי חדרים. לא יאמר, אני למה? לפני הקדוש ברוך הוא אין הבדל. זה כמו שיביתי השם לנגדי תמיד. וגם כן צריך להיזהר תמיד, מה שלא מוכרח לגלות בבשרו לא יגלה. אבל מקום הכרח מותר. לכן הגרביים, טוב ללבוש אותם תחת הסדין. למה יש מקום שנוהגים, איפה שמקומות נוהגים ללכת יחפים, לא צריך. אבל מקומות שנוהגים לחסות הרגליים, גם זה צניעות יחסה. טוב, אל יאמר, הנני בחדרי חדרים ומי רואני. גם כשאדם רוחץ אבל בנהר, גם צריך להיזהר. אני אומר, הנני בחדרי חדרים ממי רואני, כי הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. ג' ידקדק בחלוקו ללבשו כדרכו. שלא יהפוך הפנימי לחוץ. כן, זה לא טוב. כן, הרבה פעמים אדם גם בפנים אפילו לובש הפוך, יהפוך אותו, זה לא טוב. רק כשאני עובד בצבע, אני הופך כפיפה לתר השני. אתה. תעשה כיפה מיוחד. גם אדם יזהר לא ללבוש בלבושים ביחד. אין בעיה. זהו, למדנו שלוש הלכות.